שלום, שלום. אני רוצה לקבוע אותו לבדיקת סיטי. זה הטכנאי של הסיטי? כן. ועוד יומיים ו3 מתאים לך? כן. מה? רגע, מה בעוד יומיים? למה כל כך מהר? לאן נעלם בעוד חודש שלכם? את במגדל. אבל... אני לא אספיק כלום ביומיים. אני רוצה ללכת למספרה, פדיקור, מניקור, לקנות איזה בגד, דיאטה, אני לא אספיק, זה בכל זאת, זה דייט... טוב. בביטוחי בריאות של מגדל תוכלו ליהנות משירות תור מהיר לקבלת תור למגוון בדיקות בתוך 2 ימי עסקים בלבד. ככה זה כשאתה במגדל. נשימות. יאללה, סע. בעוד רגע יודעים מי המים. לא, תתאפקי, לא חבל, רכב חדש. ממי, סע. מותק, את אתמול התקנת את הקודן, מה הקוד? 3351. לא. תנסה 5133. וואו, לא. ברור, גאון. תאריך יום ההולדת שלי. סע. למה להסתבך עם קודן? קונים רכב חדש? דרשו מסוכן הביטוח ביטוח רכב של מגדל. לא צריך להתקין קודן. חוסך כסף, חוסך זמן. ככה זה כשאתה במגדל. מאמי, תשטוף כלים. פשוט עד שהתוצאות של ה-MRI מגיעות אני מפחדת על היד שלי. התוצאות כבר הגיעו. מה? איך זה יכול להיות? רק לפני יומיים עשיתי, אין סיכוי. כן, הגיעה תשובה ממגדל. צריכה ניתוח. מה? סתם. כתוב שהכל בסדר. אבל אם כבר קמת, אז אולי תשטפי כלים. בביטוחי בריאות של מגדל תוכלו ליהנות מפענוח מהיר לקבלת תוצאות של מגוון בדיקות בתוך 2 ימי עסקים בלבד. ככה זה כשאתה במגדל.